כדי להסביר לכם מה עומד להיות בבלוג של היום, אני רוצה להחזיר אתכם רגע שבוע אחורה בזמן. לפני שבוע בדיוק קיבלתי שיחת טלפון מבחור שמארגן במלון רויאל ביץ' בתל אביב, יום הפנינג מטורף למשפחות מפונות הדרום. התבקשתי להכין להם פעילות מגניבה של כחצי שעה. אז ישבתי עם רון לישיבת תוכן כדי לנסות לפצח איזו פעילות נעשה להם, ואחד מהרעיונות שעלו היה לשחק איתם בינגו. אז תכירו את המשחק הכי משתלם בעולם למשתתפים, והכי לא משתלם בעולם לנו, הבן בינגו. אנחנו עומדים לשחק יחד איתם משחק בינגו רגיל עם עשרות פרסים מגניבים כמו כיסא גיימינג, דובי פרוותי ועוד, כאשר הפרס היוקרתי והגדול מכולם הוא טאבלט חדש מהקופסה. מה שהם לא יודעים זה שאני ורון קנינו 123 טאבלטים בשווי 90,000 שקל, ככה שכל משתתף היום עומד לקבל אחד כזה. כן, כן חברים, מה ששמעתם, הבלוג הכי יקר שעשיתי בחיים שלי יוצא לדרך בזה הרגע. אז תירשמו לערוץ, אפילו את הפעמות, תנו לייק לסרטון ותגיבו בתגובות שסיימתם. ולוג הבן בינגו מתחילים. אז מה קורה חברים, כאן בנזיני וברוכים הבאים לערוץ היוטיוב שלי. וקודם כל ולפני הכל אני רוצה לשאול אתכם שאלה אחת פשוטה: האם פעם הוצאתם יותר מ-100,000 שקל בבלוג? כנראה שלא, כי אתם לא יוטיוברים וכי אין לכם תקציבים וכי אף אחד בשם נאור לא צלצל אליכם. אז נאור למטה עם רז ספני הולכים להביא את כל המכשירים לכאן, זה מלא טאבלטים, יהיה כאן כמה נגלות, ואנחנו באים לחלק את זה לילדי נתיב העשרה ומפוני הדרום במלון רויאל ביץ' בתל אביב. בואו. תראו, תראו אותו, וואי, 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 וואי. 90,000 שקל. כמה? 90. לא, חצי, חצי. מה זאת אומרת? אתה קנית הכל, לא. שילמתי ממך הכל. גייסת לי את האשראי על כל ה-90? כן, לא נפל. על צלם, זה שנייה. אנחנו עכשיו נעשה את הנגלות, ויהיה פה מונטאז' מגניב של העמסה. יש מלא להעמיס, מה אתה? אתה יודע, יאללה, התחלנו מונטאז' העמסה. אז כל הטאבלטים כבר כאן רומסו, יש כאן סך הכל 123 טאבלטים שעומדים להיות של החבר'ה שישחקו בינגו, בינגו. מה קורה איתך? לא יודע, אחי, אני מטושטש, יש כאן 100,000 שקל לידי. אנחנו ביום חמישי, ממש בעוד יומיים, נגיע לבינגו ברויאל ביץ' תל אביב, אנחנו נעביר להם את הבינגו. כמו שאמרתי לכם באינטרו, הם לא יודעים שכולם זוכים בטאבלט. סך הכל 123 טאבלטים, 123 זוכים. הנה, שימו לב שלא תגידו שזה סתם קופסאות קרטון. טאבלט אחד, טאבלט שני, טאבלט שלישי, ועוד. היי ביצ'ז, I'm back. אנחנו בדרך למלון רויאל ביץ', מחכים לנו שם מאות משפחות שלא יודעות שכל אחת מהן תקבל טאבלט משפחתי. פשוט נהג גרוע, הוא דפק עכשיו ברקס, כל האייפדים נפלו לנו בתוך האוטו. לא ברקס, ווקס. כן, אני יודע שיש שם מלא ילדים, אבל אני לא יכול לעלות ככה, יראו אותי ואז כל הפאנצ'ים הבינגו הלך. לדעתי, כן, לדעתי רון הכניס אותי בתוך עגלת מסע כזאת, תשים עליהם מגבת, ואז אנחנו ניכנס עם זה לאולם, ואז כשהכל יהיה מוכן והילדים ישבו והכל יהיה סבבה, נתנו את הבינגו. ואני אפתיע אותם, אני אצא מתוך העגלה. אנחנו משחקים עם המשחק שנקרא בינגו. בינגו זה משחק שכל קבוצה מקבלת כרטיס שנראה ככה. על גבי הכרטיס יש 15 מספרים בצבע לבן. אם הצלחתם למלא 5 מספרים, אתם זוכים בפרס ראשון. אם הצלחתם למלא 10 מספרים, אתם זוכים בפרס שני. הראשון או הראשונה שהצליחו למלא את כל הלוח, צד אחד שלו, 15 מספרים, יזכו בטאבלט הזה. חמודים, אנחנו מתחילים במספר הראשון, אבל לפני זה יש לנו כמה מילים שאדם מכין לכם. אדם, בהצלחה. אוקיי, אני כבר אסיים עם זה, אז ככה. סתם, בוא נתחיל בינגו! בינגו! אנחנו מגילים את המספר הראשון, אדם, בהצלחה. המספר הראשון כבר נפל אצלנו, המספר הוא...
33. חברים, אנחנו עוברים למספר השני, המספר השני שלנו הוא, הנה אדם מגלגל את הגלגל, 14. אנחנו עוברים למספר השלישי. המספר השלישי שלנו כבר נפל בגלגל, והוא 50! עוברים למספר הרביעי, המספר הרביעי שלנו עוד שנייה נופל בגלגל, הגלגל מסתובב, מספר הוא 18 זה המספר הרביעי. במספר הבא אדם יכול להיות שיש לנו כבר זוכה בפרס ראשון. המספר הבא שמוגרל הוא 6. יש בינגו! יש לנו בינגו! בואי אליי, בואי אליי, בואי אליי, בואי נראה ונבחן את זה. 18. יש. 50. יש. 6. 6 היה. תנו זוכות ראשונות בפרס! אנחנו בחרנו את זה. אני בחרתי את המקלדת. יאללה, אנחנו ממשיכים. המספר הבא שלנו הוא 38. יש לך 5? יש לנו עוד זוכה! בואי, יש לנו זוכה שני חברים, קח איזה פרס שאתה רוצה. אנחנו עוברים למספר הבא, המספר הבא שלנו הוא 68. 63. 48. יש לנו זכייה מאחורה, שתי זכיות. חברים, אתם לא מבינים איזה טירוף כאן? כולם מסתערים על הפרסים כי הם חושבים שזה נגמר. מה שהם לא יודעים, מה שלמטה מתחת לשולחן, יש את כל האייפדים שהבאנו וכולם זוכים באייפד. חברים, אנחנו ממשיכים את המשחק ואנחנו עוברים לשלב המתקדם שלו. סיימנו את כל הפרסים הבינוניים, עוברים לשלב של הפרס הגדול, הטאבלט. אם אתם רוצים לזכות בטאבלט, אתם צריכים להשלים לוח שלם צד אחד, לא שני צדדים. זה הטאבלט, חברים. ברגע שלמישהו יש בינגו, הוא צועק בינגו, מרים את היד, ואנחנו קוראים לו לכאן לקבל את הטאבלט, אוקיי? המספר הבא שלנו הוא... עכשיו זה כבר לחץ אמיתי. 67. מספר אחד אחריו הוא... 10. תהיו מרוכזים, אנחנו ממש בעוד רגע נכריז על זוכה. המספר הבא הוא 26. יש לנו בינגו? בואו אליי, בואו אליי, בואו אליי. יש לנו זוכה בטאבלט? תעשו להבר בכפיים. בבקשה חמוד, עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו. אני רואה אתכם קצת מבואסים, ובא לי ככה להגיד לכם משהו, אולי ישמח אתכם. יש כאן מתחת לשולחן עוד 120 טאבלטים לכולם! שמפונה מהדרום יקבל טאבלט אישי לבוא אלינו ולחלק את זה לכולם. אנחנו אוהבים אתכם, תודה רבה. בשלב הזה של הוולוג, אני ורון התחלנו לחלק את הטאבלטים לכל המשפחות והילדים, והפרצופים שהיו להם על הפנים פשוט ריגשו אותי בטירוף. כל כך כיף מדי פעם להחזיר קצת טוב לקהילה, במיוחד לאנשים שצריכים את זה בתקופה שכזו. ומה חשבתם? שהוציא 100,000 שקל וישכח את הקהל שלי? אז כן חברים, שמתי שני טאבלטים בצד כדי לעשות לכם הגרלה עליהם. אז אם בא לכם לזכות בהם, כל מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט מאוד סאב לערוץ הזה, להפעיל את הפעמון, לתת לייק לסרטון ולהגיב בתגובות שסיימתם. שיהיה חג שמח לכולם ואל תשכחו. כל שני וחמישי ולוג.